ערב טוב. הנושא הערב, הכעס. כיצד ליצור מערכת שליטה עצמית. הנזק שבכעס. תכונה קשה, חמורה, מאוד מאוד. השלכות הרסניות. די נפוצה גם כן. והאמת שזה אולי מהתכונות היחידות שאין מילה טובה להגיד עליה. אין מילה טובה, אין מילת סנגוריה, אין ללמד עליה זכות. הכעס. מה זה כעס? אדם מאבד שליטה, מתפרץ, בתקווה שזה נשאר במילים, לא מזיז חפצים וכדומה. הרמב"ם, שידוע שכשהוא מדבר בהלכות דעות, הוא מדבר על כל הנושא הזה של מידות, הוא מדבר שם על קנאה, או על גאווה, או על נושא של נדיבות לב מול קמצנות. כידוע, השיטה של הרמב"ם זה שאדם ילך בדרך בינונית. אל תהיה פזרן הרבה, אל תהיה חסכן הרבה. אפילו בקנאה למשל, שקנאה זה גם מידה מגונה. הקנאה, התאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. אבל כידוע, יש גם קנאת סופרים תרבה חוכמה. אני אומר, כשבן אדם בא לעבוד על מידת הקנאה, אז אל תעשה עקירה מוחלטת, אלא תעקור את הרע שבקנאה ותנווט את זה לאפיקים חיוביים. כי יש קנאה שהיא טובה, היא בסדר. אפילו שמדברים על עניין של גאווה, כבוד. באמת, זה מידה מגונה. אבל יש מושג ויגבה ליבו בדרכי השם. לפעמים אדם צריך להשתמש עם הגאווה. גאווה יהודית, גאווה לאומית. אומר הרמב"ם במילים שלו. וכן הכעס, מידה מגונה היא עד למאוד. לפיכך ציוו חכמינו להתרחק ממנה עד הקצה האחרון. והרמב"ם מביא במקום אחר בפירוש המשניות שלו, שאדם צריך להגיע לרמה כזו, שאפילו אם אנשים זממו יחד, התארגנו יחד, כדי להוציא אותו משלוותו, ולהוציא אותו מסבלנותו, הוא צריך להגיע לרמה כזו, שזה לא יזיז לו. אומר הרמב"ם, נשאלתי פעם לאחד מן החסידים, מה היום המאושר ביותר שלך עלי אדמות? איזה יום זה היום הכי מאושר שלך? אמרתי לו, שיום אחד הייתי באיזושהי סיטואציה, ואנשים ביזו אותי מאוד מאוד. והוא מתאר שם את הבושה, אני לא רוצה לתאר את זה כאן בהרצאה, כי באמת מדובר בדברים מאוד מאוד, שאפילו קשה לומר אותם. איך השפילו אותו. הוא אומר, ולא הרגשתי בליבי שום כעס. זהו היום המאושר ביותר שלי עלי אדמות. שהצלחתי להגיע לרמה הזו. אין מילה טובה על כעס. כשאנחנו מדברים כאן הערב על כעס, אפשר כבר לומר במשפטי הפתיחה, יוצאים למאבק עד ניקוי מוחלט של העניין הזה. לא צריך להשאיר 5-10% כעס, כי יש דברים בחיים שאותם אי אפשר להשיג בלי שאני יאבד שליטה, בלי שאני אתפרץ. זה טעויות של אנשים. אנשים חושבים שיש דברים שאי אפשר להשיג אותם בחיים, אם אני לא אהיה כועס. או אומרים, ירא עצמי כועס. אין לי בעיה עם ירא עצמי. עם ירא עצמי אין לי בעיה. אם אתה מבפנים נקי, שלב, רגוע, מתון, רק אתה מעמיד פנים בשביל להטיל איזושהי סמכות על הילדים או פה או שם, בסדר. אבל מי יכול להגיד את זה על עצמו? מה, אנחנו מלאכים? בן אדם יכול להגיע לרמה שבאמת מבפנים הוא רגוע, מתון, שלב,
אבל הוא מעמיד עצמו. בבימה אולי יש. לצורך העניין, המשחק. בחיים? אבל זה גם לא נקרא כעס. כשאני מעמיד פנים, אז אני לא כועס. אתה אומר, מה אתה אומר? מבפנים אתה רגוע, אתה מעמיד פנים. בסדר, זה לא כעס. אז זה משהו אחר, אז בסדר. בכעס אין מילה טובה. אני רוצה לומר דבר כבר עכשיו. תראו. לכעוס, הכוונה היא שהאדם מאבד שליטה. אני קורא למצב של כעס, להתפרצות הזו, אני קורא אירוע מוחי. ככה אני קורא לזה. למה? הבן אדם משתק את המוח באותם דקות לגמרי, והוא עובד מהלב, עובד מהרגשות. עכשיו, אם המוח שלי משותק, שום דבר טוב לא יכול לצאת מהסיפור. לא יחזירו לי את החלודה ולא יתייחסו אליי. המסר שאני רוצה להעביר לא יכול לעבור באמצעות של כעס. שום מסר לא. לא מסר חינוכי, לא מסר זוגי, לא מסר חברותי. אני לא מכיר אישה שלא הייתה בסדר. לא הייתה בסדר. לא כיבדה את בעלה, לא בשלה לו, לא נקטה לו, לא חיפשה לו. והבן אדם החליט שהוא משנה את אשתו דרך התפרצויות, דרך כעס. לא מכיר את האישה שהשתנתה. אם יש, תביאו לי אותה להרצאה. להפך, היא אומרת, ואני מסכים עם מה שאמרת. להפך. אני חושב שהתפרצות, למחרת תעשה את זה יותר גרוע. אותו דבר הפוך. אני לא מכיר גבר שלא היה בסדר. הוא לא מתקשר כל היום מעבודה, הוא מאחר שעה, שעתיים, הוא לא בסדר, הוא לא מכבד, הוא לא רגיש, ואשתו החליטה לחנך אותו, להעמיד אותו במקום, דרך כעס. לא מכיר את הגבר שהשתנה. ילדים, לא בסדר לפעמים. לא מכין שיעורים, לא מכבד הורים. אני לא מכיר ילד שהצליחו להעביר לו איזשהו מסר חינוכי דרך כעס של הורים. והסיבה היא פשוטה. כעס זה חרב. זה אקדח עם כדורי דום-דום. זה הורג. זה קוטל. זה לא בונה. זה לא מחיה שום דבר. מדובר באמצעי שכולו בא מעולם של חורבן, של רע, של סתרה אחרה. לכן אני פותח את ההרצאה ואני אומר לכם, מכל זווית אפשרית שלא תבחנו את המצב הזה של כעס, אתם לא תמצאו שום מילה טובה עליה. אם אנחנו ניקח את זה בריאותית, אני לא פרופסור, לא דוקטור. קצת עברתי על חומר, השלכות הרסניות, בריאותיות כתוצאה מכעס, אנשים שכועסים. התקפי לב, אולקוס, לחץ דם, סוכרת, כבד, אקזמות בעור, פצעים וכדומה, נפש. אתם יודעים מה? הכל. הכל. עכשיו אני אסביר לכם את זה, אנחנו היום נקרא קטע בזוהר הקדוש. קטע שמביא רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש בנושא של הכעס. ואתם תראו בשפה הרוחנית שלו, איך זה מתחבר לכל מה שאנחנו אומרים. אני כועס, יש מצבים, תשמע. אתה יודע, היה פעם זוג בהרצאה של כעס. בעל ואישה ישבו בהרצאה של כעס, והמרצה דיבר על הנושא של הכעס, הביא את זה מכל הכיוונים. כל הזמן הבעל והאישה עשו ככה למרצה, כאילו אני מסכים איתך. יצאו החוצה, המרצה שומע שהבעל אומר לאשתו, תשמעי, כל מה שהרב אמר זה בסדר, אבל זה לא הכוונה לבוס כמו שיש לי. אם בוס כמו שיש לי, כזה בן אדם מגעיל, כזה בן אדם רע, כזה בן אדם דוחה, זה משהו אחר. אומרת האישה לבעלה, אתה צודק. וכל מה שהרב דיבר, זה לא מדובר על אחת שיש לה גיסה כמו שיש לי. שמתי שאני בא, יש לה רק להגיד עליי ביקורת, ויש לה רק, וכשאני יוצאת מהחדר היא מלכלכת עליי, אני יודעת. אז ברור, יש... עכשיו, הדבר הכי גדול. זה לא תלוי בי. זה לא אני. זה כל מיני נסיבות גורמות. אז הערב אני רוצה להודיע לכם, חד משמעי, אין לי הנחות, זה אני. זהו, זה תלוי רק בי. אני לא בטוח שיש לי עצות גדולות איך להוריד את רף הכעס בעם ישראל. זה לא פשוט. אני לא יודע אם יש לי עצה איך להוריד את רף הכעס של עצמי. אבל אני יכול להגיד לכם רק דבר אחד.
אני מוכן לשחוט כמה פרות קדושות בנושא של כעס. לפחות אנשים לא יסתובבו עם מצפון נקי. זה לא אני, זה לא תלוי בי. הדבר הזה זה כפירה. זה אני, זה תלוי בך. אתה יכול להחליט אם אתה כועס או אם אתה לא כועס. ואני אוכיח לכם את זה היום. את זה אני אוכיח לכם. איך אפשר? ואז בן אדם יגיד, רגע, יוצא מהרצאה אומר, זה אני? אם זה אני, אז אני אטפל בעצמי. כל הזמן חשבתי שאני אבוא לעולם האמת, יהיה לי את מי להשיב. אז זה בכם סיפור. כזה, אתם יודעים, בשביל שיהיה לנו איזושהי נקודה, שנוכל במהלך ההרצאה כל הזמן להתאפס עליה. כזה משל. הלכה אישה ברחוב, יום חורף כמו היום, גשם, והנה היא מגיעה שמה למקום שיש שמה שלולית, והיא רוצה בדיוק לעקוף את השלולית הזו. באה מישהי מאחורה, או מישהו מאחורה, נותן לה דחיפה, ומפיל אותה כזה, מה שנקרא, עם הפרצוף לתוך השלולית. נו. האישה הכי רגועה בעולם. וואו. קר, שלולית, כולה מלמעלה עד למטה רטובה, ובא מישהו מאחורה, אקסידנט. גם בחוקי התעבורה, עד כמה שאני יודע כנהג, הפוגע מאחורה הוא השם תמיד, נכון? היא קמה, עוד לפני שהיא רואה, מי זה הבן אדם הרע? זה האכזר הזה שעשה את זה, זה היה באמצע היום דרך אגב, זה לא היה בלילה. זה היה ב-12 בצהריים, היה אור חזק. והיא מתחילה כבר תוך כדי תקומה, מתחילה את המי שברך שלה. ולצאת משליטה. אבל אז היא מסתובבת, היא רואה שאישה עיוורת נמצאת מאחוריה. נו, מה קורה באותו רגע? הכל מתמוגג. אז יכול להיות שאפשר להגיד שהבוס עיוור, וגיסתי עיוורת. לדון אותו לכף זכות. כן, ככה, עוד לפני לדון לכף זכות, לפני שניתן לזה ככה שמות רוחניים כאלה. פשוט, ככה לחיים. אולי תנסה לעזור, לנווט, להוביל, להוליך. אתן לכם עוד דוגמה. בוא נאמר אדם נמצא בעבודה, או בכל מיני סיפור אחר, והוציאו אותו משליטה, והוא כועס וצועק וכו' וכו' וכו'. תוך כדי שהוא צועק והוא מתפרץ, הפלאפון מתקשר. הלו, שלום, סבא משה, לפני 5 דקות הבת שלך ילדה בן בכור, נהיית סבא. מה קורה באותו רגע? עכשיו, הוא מחכה להמשך, הוא שטף, הוא מחכה להמשך, הוא באמצע השטיפה. הוא מנתק את הטלפון, מתחיל לחייך. אני סבא! הוא אומר, יאללה, תמשיך לצעוק. הוא אומר, על מה לצעוק? אז יש פה את אני קצת נמצא בתמונה. עכשיו אני אספר לכם עוד סיפור קטן. ופה אני אתחבר למה שאת מנסה לומר עם הכף זכות הזו. כל אחד מאיתנו בחיים זוכה, ברוך השם, להיות פעם אחת כועס, ופעם אחד כזה שכועסים עליו, נכון? זה קורה בחיים, זה מתחלק חצי-חצי. לפעמים אנחנו כועסים, ולפעמים כועסים עלינו. עכשיו אני שואל שאלה פשוטה. כאשר כועסים עלינו, לא כאשר אנחנו כועסים, כאשר כועסים עלינו בגלל כל מיני סיבות שבעולם, מה אנחנו אומרים לעצמנו באותו רגע? למה שלא יבין אותי? למה שלא ילמד עליי כף זכות? למה שלא יבין באיזה מצב הייתי? למה הוא לא מסביר אותי? למה הוא רואה אותי ככה? מתחיל כל מיני... למה בן אדם שעומד מולי ששב כועס עליי, ואולי הוא ככה מלמעלה צודק? למה הוא לא מבין באיזה מצב אני נמצא? למה הוא לא קורא אותי נכון? למה הוא לא לומד אותי נכון? אז אותו אתה, עם כל מה שעכשיו אמרת, כשאתה רוצה לכעוס, עכשיו תלמד את כל מה שרצית שילמדו עליך. אומר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, כלל גדול בתורה. אתם יודעים מה זה ואהבת לרעך כמוך? שהחבר יהיה בעיניך כמו אתה עצמך. אתה עצמך מבין את עצמך, יודע להסביר את עצמך, ככה שיהיה בעיניך רעך. ממשיך ואומר רבי עקיבא, שאדם יאמר לעצמו, כל מה דהלך שני לחברך לא תעביד. כל מה ששנוי עליך,
אל תעשה לחברך. אבל אתם יודעים איזה רבי עקיבא זה? זה אותו רבי עקיבא שאמר במסכת ברכות, כל מה דאביד רחמנא לתעבבית. זה לא שאפשר פתאום להתחיל להיות כזה נחמד, להסביר את ההוא. זה תהליך של עבודה שלמה שהיא מתחילה באיזשהו בסיס מאוד מאוד חזק. זה רבי עקיבא שקוראים לו בחיים כל מיני דברים כאלה מעצבנים, מאלוקים. הוא בא לבית מלון, בלילה, 2 כוכבים כל המלון או כוכב אחד, אכסניה, אומר תנו לי מיטה, אומרים לו אין, הכל תפוס. אומר רבי עקיבא, בסדר, תנו לי בפרוזדור, תנו לי בפינה. אומר רבי עקיבא, אומרים לו אין בפינות, אין בפרוזדור. אז הוא יוצא, הולך ליער. אבל מה הוא אומר? הוא לא מקטר, הוא אומר אני רבי עקיבא. למה? כל מה דאביד רחמנא לתעבבית, כל מה שאלוקים עושה לטוב עושה. ביער הוא מגיע, שם תרנגול, חמור ונר. בא, טורפים לו את החמור. כל מה דאביד רחמנא לתעבבית, וכו' וכו'. לא רוצה להאריך כרגע בעניין. בעזרת השם, בשבוע הבא תהיה כאן הרצאה על הנושא של אמונה ושמחה, ואז אני אפרט יותר את הדברים האלה. אבל גם רבי עקיבא הזה היה תלמיד של נחום איש גמזו. זה גם מגיע מהרב שלו. 22 שנה הוא למד תורה אצל נחום איש גמזו. מי זה היה נחום איש גמזו? הכל אמר לטובה. גמזו לטובה, הכל גמזו לטובה. נלמד אותו בעזרת השם בהרצאה של אמונה ושמחה. אבל אותו רבי עקיבא מספרת אליו הגמרא שהלך לזכור אחרי שהוא התחתן עם רחל, ואבא של רחל כלבא שבוע היה כל כך מרוגז מהשידוך הזה שנעשה כאן, הבת שלו המיוחדת, המשכילה, לקחה איזה בור ומארץ רועה צאן בן 40, אז הוא זרק אותה. אז הוא הלך להזכיר את עצמו לעבודה לאיזה 3 שנים, כתוב בדרום, הגמרא מספרת. והוא עבד ועבד ועבד והיה מסור. ואז שמגיע הזמן שהוא רוצה ללכת הביתה, הוא אומר לו, תן לי מה שמגיע לי. הוא אומר, אין לי. אז תן לי לפחות, אני יודע, תן לי בהמות, משהו. אין לי. עכשיו הוא רואה רפת מלאה. אז הוא אומר לו, בסדר, אז תן לי קצת פירות, תן לי קצת פרדסים מלאים. אין לי. אז הלך ככה. מגיע הביתה מסכן אחרי 2.5 שנתיים, אשתו אומרת לו, איפה היית? מה עשית? עבדתי קשה, אז אין כלום. אחרי, כתוב שם בגמרא, אחרי כמה שבועות, בחג שם הגיע הסוכות, אז הוא הגיע אליו, והביא לו את מה שמגיע לו, והוסיף לו עוד. אז הוא יושב איתו ככה, בשיחה פנים מול פנים, ואומר לו, רבי עקיבא, תגיד לי, כשאני ביקשת ממני כסף, ואמרתי לך, אין לי, מה אמרת? אמרתי, בטח, השקעת את הכסף באיזה מקום, ואין לך מזומנים עכשיו. ושאמרתי לך, אין לי בהמות, וראית רפת מלאה, אמרתי לך, יכול להיות שעשית איזה הסכם שכירות עם מישהו, וזה לא שלך. בקיצור, כל מה שהוא אמר, הוא דן אותו לקו זכות. לחיוב. אמר לו, כשם שאתה דנת אותי לחיוב, ככה בשמיים ידונו אותך לחיוב. זה אותו רבי עקיבא. אתם מבינים איך שזה מגיע? ואהבת לרעך כמוך, כל מה ששנוא עליך לחברך לא תעשה, גם זו לטובה, כל מה דאביד רחמנא לתעבבית, ודנת אדם לקו זכות. תדעו לכם דבר אחד, שאחד האמצעים החזקים, איך להתגבר על המידה הזו של כעס, זה לדון את האדם לקו זכות. לנסות להסביר אותו, הרי כעס תלוי הרבה בפרשנות שאנחנו נותנים לסיפור. יש דברים שאנחנו סוחבים איתנו, לא נעים לומר. יש דברים שאנחנו סוחבים איתנו. יש לנו כל מיני, וזה בסדר, זה לגיטימי, אין בעיה, לבן אדם מותר שיהיה קצת בעיה עם עצמו, פה הוא לא שלם עם הדימוי העצמי שלו, פה הוא לא שלם עם איך שהוא מאורגן, ואיך שהוא מסודר, ואיך שהוא מחנך את הילדים שלו, ואיך שהוא בעבודה, ואיך שהקריירה שלו, בסדר, טבעי, אין שלמות, לא קרה כלום. אבל בן אדם מתוסכל מזה. עכשיו, כאשר בן אדם מתוסכל מהדברים האלה, והוא פוגש את זה שעומד מולו, והוא פתאום מתחיל לערער את החוכמה שלו, אז הוא יוצא משליטה. והוא אומר, זה תלוי בי? בטח זה תלוי בך. בגלל שאתה בעצם כאן, הכעס זה הסימפטום. אתה בעצם מגיע ממקום
יש לך בעיה מסוימת עם עצמך, איזה קינה, איזה תחרות, איזה משהו כזה סמוי, ולכן זה יוצא לפועל בצורה כזו או בצורה אחרת. אבל שבן אדם ייתן פרשנות אחרת לפרשייה, אז זה כבר מוריד הרבה מהצורך שלי לכעוס או לאבד שליטה וכו' וכו'. טוב, עכשיו גם מבחינה רוחנית, נקרא לזה כך, תדעו לכם שחז"ל בעניין הזה של כעס, הביטויים שלהם הם כל כך קשים, הם כל כך קיצוניים, שכמעט לא מוצאים את הביטוי הזה בתכונות אחרות שלהם. למשל, כל הכועס, כל מיני גהנום שולטים בו. ביטויים מאוד קשים. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. פעם מישהו אמר לי, מה הקשר? אז אמר לי ככה, אדם רוצה להשיג משהו. יכעס, ישיג? לא ישיג. אז הוא אומר, זה כמו עבודה זרה. בן אדם יש לו בעיה, ילך לעבודה זרה, זה יעזור לו? הוא אומר, שניהם עוזרים אותו דבר. כעס ועבודה זרה, שניהם יש להם את אותה תוצאה. אבל האמת, במישור הרוחני האמיתי, למה אומרים כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה? למה אדם שכועס, הוא אדם חסר אמונה. על מה אתה כועס? הוא עשה לי, הוא פגע בי, הוא אמר לי. רגע. אם אתה אדם מאמין באמת, שהכל מושגח מלמעלה, והכל צריך להיות מכוון מלמעלה, אז מה הכעס? אז על מי אתה כועס? לכן כועס ועבודה זרה מאוד דומים האחד לשני. כתוב כל הכועס, אם חכם חוכמתו מסתלקת, אם נביא נבואתו מסתלקת. אין חכם כועס, אין נביא כועס. ולומדים את זה ממשה רבנו, שהוא היה חכם ונביא, והוא כעס, ובגלל שהוא כעס, אלוקים סילק ממנו את חוכמתו ואת נבואתו. לא פשוט. ותדעו לכם שמשה רבנו כעס לשם שמיים, כעס של מצווה. הרבה פעמים בן אדם אומר, תשמע, הכעס זה לא משהו אישי שלי, זה כעס קדוש. זה כעס עם כוונות מאוד מאוד חשובות. אין דבר כזה. משה רבנו, אתה יותר גדול ממנו? משה רבנו, אתם יודעים מה זה כעס? הוא כעס לא רק לשם שמיים, הוא גם כעס נגד האינטרסים האישיים שלו, זה רמה שאף אחד בכלל לא יכול להגיע לזה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, תוציא את עם ישראל למלחמת מדיין. ואחרי שתוציא אותם למלחמת מדיין, והם יעשו את מה שהם צריכים לעשות, אתה תיפטר מן העולם. הוא חיבר את מותו למלחמה הזו. והלך משה ונתן להם הוראות, לכו למלחמה, תעשו כך, לפי ציווי האלוקי. חזרו מהמלחמה, והוא רואה שלא, הם עשו חצי מלחמה, חצי עבודה, לא עשו עבודה שלמה. ואז כתוב, ויקצוף, משה רבנו כעס על פקודי חיל. משה רבנו כעס על המפקדים, זה לא כמו היום. היום משאירים את כל המפקדים הגדולים, אומרים אתם בסדר, ומבקרים את כל האלה מתחת. משה רבנו בדיוק ההפך, הוא הלך לראש, בלי ועדה. הוא מיד חזר מהמלחמה, ראה איך שהם ביצעו את המלחמה, וכעס על פקודי חיל. אמר לקדוש ברוך הוא, כעסת? חוכמתך מסתלקת, נבואתך מסתלקת. אתם יודעים באיזה מצב הוא היה? הוא היה במצב שהוא הולך ללמד את עם ישראל אחרי המלחמה, הלכות עגלת כלים. הוא עולה לבמה, 600,000 איש שומעים אותו. משה, הרב הגדול, משה קיבל תורה מסיני, עומד לתת נאום לאומה 600,000 איש. הוא עולה למעלה, הוא רוצה ללמד אותם הלכות, הוא מתחיל להתבלבל, הוא לא זוכר. והוא יורד מהבמה, והאחיין שלו, אלעזר, עולה במקומו. איזה בושות שזה. איזה נורא זה. למה? כעסת? אין חוכמה, אין נבואה. אז תגידו לי, אני שואל אתכם שאלה.
יש דבר כזה שבן אדם יכול להגיע לרמת כעס כזו כמו משה? בינינו, יש דבר כזה? לא. ומשה נענש? כן. אתם מבינים מה זה? אז איזה מילה טובה יש להגיד על כעס? אבל אני שאלתי באמת למה הוא נענש. למה הוא נענש? אתם יודעים למה הוא נענש? כי הוא לא היה מספיק עם אמונה. בגלל שכעס, אני אגיד לכם מה שמסבירים. הם מסבירים ככה, בעלי המוסר. הם אומרים שכעס זה רעל. אז למשל, הם אומרים לי דבר כזה. אם בן אדם יעבור את רחוב הרצל בנתניה, יעצום עיניים, יגיד תפילת הדרך, פרק תהילים, מה עוד הוא יגיד? ספר שיר השירים, משלי נשמת כל חי. אחרי שהוא גמר את כל התיקון הזה שהוא עושה, עכשיו הוא הולך ברחוב הרצל, והוא לא במעבר חצייה, עוצם עיניים ועובר. והגיע רכב, והעיף אותו לוותיקים, לבית העלמין. עכשיו מה זה, גזירת שמיים? עונש? לא. זה מתאבד. זה מטורף. כי מי שעובר כביש בלי להסתכל, אז הוא ימות כנראה. סביר להניח שהוא ימות. אותו דבר כעס. כעס זה לא שבאו בבית דין של מעלה ואמרו ככה, משה רבנו כעס, צריך להעניש אותו. במה נעניש אותו? נסלק ממנו את החוכמה. זה לא עבד ככה. ברגע שהוא כעס, הסתלקה חוכמתו, הסתלקה נבואתו. אתם רוצים שאני אראה לכם את זה מחיי היום-יום? שמה שאנחנו עכשיו אומרים זה אמת לאמיתה? בואו תראו דבר מאוד פשוט. ניקח זוגיות. ניקח יחסי הורים וילדים. אמרנו הכעס במשפחה, הנושא של ההרצאה של הערב. יכול להיות בעל נהדר, נפלא, חכם, מפרנס, מכבד, איש טוב, אבל יש לו בעיה אחת. האיש הזה כועס, הרבה. יש לו כזה 3-4 פעמים בשבוע, שהוא מתפרץ. עכשיו שהוא מתפרץ, הוא מתפרץ, כולם אותו דבר. אני קורא לאדם שהוא נמצא בכעס, בקריז, כך קוראים לזה היום, בשפה נכונה, שהפיוזים עולים, אני אומר זה כמו בן אדם שנוסע כמו מטורף, ופוגע בעוברי דרך. עכשיו הבעיה הכי רצינית, שהוא לא מודע בכלל למה שהוא עושה, הוא ממשיך לנסוע. הוא פוצע ימינה, שמאלה, זורק פצוע לפה, פצוע לשם, הוא אפילו לא עוצר. זה הכי גרוע, שאתה בא לשופט בתאונה של פגע וברח, וואו וואו וואו. על הפגע אתה מקבל 5 שנים, על הברח עוד 10 שנים. את אומרת הפוך. בפנים כועסים, ובחוץ משדרים רוגע. אני בעזרת השם אגע בזה. אני רוצה לגעת, אני יודע, יש כאן בעיה בעניין הזה, כי כשאנחנו מדברים על כעס, מדברים על איפוק, ואיפוק זה אומר הדחקה, והדחקה זו בעיה. אני יודע, אני מבין. אז אנחנו נטפל בזה. אז היא שואלת מה הפתרון, אנחנו ניגע בזה. ניגע בזה. זה שאלה קשה מאוד. זה אוי לי מיוצרי ואוי לי מיצרי. מה הכוונה? מצד אחד אתה אומר, אתה תאבד שליטה ותוציא את הקיטור, זה גרוע. מצד שני אתה תאכל את עצמך מבפנים, זה לא פתרון. למה? אדם שאוגר מבפנים, יש לזה 2 השלכות. השלכה ראשונה, דיכאון. דיכאון. בהמשך זה יהיה דיכאון. למה? כי הוא הכל אוכל מבפנים, אז בעצם במקום לפרק החוצה, הוא אוכל את עצמו מבפנים, ואז בעצם בן אדם ייכנס למצב של תופעה שנייה שיכולה להיות, זה בדיוק הפוכה. זה שבן אדם יוציא את זה לא במקום הנכון, לא במינון הנכון ולא על האדם הנכון. כי זה יתפרץ פתאום, ואז זה מתפרץ. בן אדם בעבודה אוגר, מגיע הביתה, אשתו מקבלת את הכל. חביב, תעצור בחדר מדרגות, תגר קומה שנייה, קומה ראשונה יש שכנה, תוציא את זה עליה, מה אכפת לך? אבל למה אתה עלית עם זה עד קומה שנייה? אמרתי בעל נהדר, נכון? אמרנו בעל נהדר, טוב, הכל בסדר, יש לו בעיה אחת, פעם, פעמיים, 3 בשבוע, מתפרץ, נכון? הלכנו ככה, בסדר. כשנדבר על האישה, עכשיו בוא נגיד הפוך, אז נעשה את זה יותר. בוא נעשה הפוך עכשיו. נגיד שלבן אדם יש אישה נהדרת, טובה, נקייה, חכמה, מפנקת, מרגשת, הכל טוב, יש לה בעיה אחת. 5-6 פעמים נגיד.
5-6 פעמים בשבוע היא מאבדת שליטה, מתפרצת. עכשיו אני שואל שאלה כזו, גם את הבעלים וגם את הנשים, את כולם. האם שייך לחיות עם דבר כזה? אתם יודעים מה? לא רוצה קיצוני, תעזבו, שייך. אבל אני אשאל אתכם שאלה אחרת. האם יש לי הערכה לחוכמה שלו, למפרנס שבו, לא יודע מה שיש בו? האישה אומרת, תשמע. חצי כוס המלך. היא אומרת, הוא בן אדם עם מודעות. הוא אומרת, תשמעי אשתי, מה יש? סך הכל אני איש חכם? כן. אני ירא שמיים? כן. אני מפרנס? כן. אני נראה טוב? כן. אז יש לי חיסרון אחד. אני כועס מפעם לפעם. אבל יש לי 4 דברים טובים. אומרת לו אשתו, כמו שאמר המן הרשע למרדכי, כל זה אינו שווה לי. המן הרשע, 100,000 איש הוא עובר, משתחווים לו. יש אחד יחיד לא משתחווה, מה אכפת לך? תעזוב איזה יהודון מסכן, לא רוצה להשתחוות. מה אתה יוצא למלחמה? כולם נותנים לך כבוד, משתתקים על הרצפה שאתה עובר. אומר במגילת אסתר המן, וכל זה אינו שווה לי. בעת שאני רואה את מרדכי היהודי, אותו דבר אומרת האישה לבעלה. החוכמה שלך, המפרנס שבך, כל המעלות הגדולות שיש בך, לא שוות, נעלמות, ברגע שאתה מפעם לפעם מאבד שליטה. ואותו דבר הפוך. למה? כי כעס שייך לסוג התכונות השליליות, יש לכעס מומחיות מאוד גבוהה, שהיא מצליחה לקטול את המעלות האחרות שיש באדם. תתחברו למה שאני אומר, תשימו לב. אחרי זה אני אסביר לכם למה אני כל כך הרבה מעריך בעניין הזה. אתם רוצים עצות, נכון? ללכת הביתה עם, נו תכלס, איך מחר בבוקר כועסים פחות. אז הנה, אני מבטיח לכם שנגיע למטרה, דרך כל הנשנוש הזה שאני עושה איתכם עכשיו. אבל אני רוצה שנבין, כדאי שנשים יבינו על עצמן וגברים יבינו על עצמם, שהבעיה הזו של כעס, אי אפשר, בעל לא יגיד, יש לי אישה טובה, נקייה, גם מפרנסת, גם מבשלת, גם אמא טובה לילדים, אבל יש לה את ההתפרצויות שלה. כשהוא יגיד את המילה התפרצויות שלה, זה אומר שאני לא רואה את הניקיון, לא רואה את הבישול, לא רואה את הטיפול שלה בילדים. למה? כי הכעס זה אוכל את הדברים הטובים. זה גידול ממאיר. זה גידול ממאיר, ממש ככה. שהוא אוכל את הכל. הוא הורס את כל המערכת של הבן אדם. וזה מה שכתוב אצל משה. כעס, חוכמתו מסתלקת. כעס, נבואתו מסתלקת. זה לא עניין של עונש. זה לא עניין של עונש. זה עניין של מציאות. כי בחיי היום יום זה גם מציאותי. אתם יודעים, אני אגיד לכם משהו? אדם שאתם נגיד מעריכים אותו 20 שנה. מעריכים אותו. מחשיבים אותו. הוא איש צדיק. הוא איש חכם. הוא איש גדול מאוד. אתם הולכים אליו לברכות, לעצות. יצא כך שאחרי 20 שנה באתם פעם כזה בהפתעה מאחורי הדלת, וראיתם את אותו אדם ענק גדול בהתפרצות של כעס. אתם יודעים מה שאתם תעשו באותו רגע? תחזרו חזרה ולא תיכנסו אליו יותר. רגע, מה, הוא לא צדיק? הוא צדיק. הוא לא חכם? הוא חכם. הוא 20 שנה חכם שלך, הוא באמת חכם. הוא באמת צדיק. ראיתי, נגמר לי. לא יכולה. לא מתחברת יותר. זה כעס. זה כזה אויב גדול. די את האויב. אתה שאלת אם זה לא חוזר, אז פה אני רוצה להקריא לכם את הזוהר הקדוש ברשותכם. אומר הזוהר הקדוש בעניין הכעס, פרשת תצווה. עכשיו, לא... הוא אומר שהאדם, אני אגיד את זה בעברית, הוא אומר שהאדם שלא שומר נשמתו מכעס,
הוא מדבר בשפה רוחנית, ותראו כמה שזה ביום יום שלנו מתחבר כל כך. הוא אומר שאדם שאינו שומר נשמתו מכעס, הוא עוקר את הקדושה העליונה, הוא משרה במקומה סתרה אחרה. אתם שומעים? הוא אומר שאדם שלא נשמר מן הכעס, הוא עוקר את הנשמה העליונה הקדושה שלו, את כל הרוחניות שלו, את כל החן שיש בו, את כל ההילה שיש בו, את כל החוכמה והנבואה, מסלק ממנו. הוא אומר, וזה לא שנשארת חסר, אין קדושה, אין, ובמקומה משרה סתרה אחרה. סתרה אחרה זה קליפת של טומאה, זה אנרגיות שליליות, זה כוח של גועל, של מיאוס. וזה אדם שמורד באדונו, בבורא עולם, כך הוא אומר. ואסור להתקרב אליו, ואסור להתחבר עמו. העצה של הזוהר, תתרחק ממנו. למה? הוא אומר, הוא מפעיל אנרגיות, ואתה יכול, זה מסוכן. תעזוב אותו. הוא משרה בעצמו אל זר. אל זר, עבודה זרה. אל תהיה בקרבתו, זה אש שורפת. היה פעם אחד, שני חברים למדו יחד בתיכון, עשו צבא. אחרי זה כל אחד הלך למזל שלו. אחד מצא את המזל שלו בישראל, התחתן עם אישה, ילדים, והשני נסע ללוס אנג'לס. והוא שם מצא את המזל שלו, התחתן שם עם אישה, ילדים, הכל. 30 שנה הוא היה שם, הוא לא הגיע לארץ. היה איזה אירוע גדול פה, הוא אמר אחרי 30 שנה הוא יחזור. הוא חוזר לארץ, הם הולכים ברחוב, החבר הזה, שהחבר טוב שלו, 30 שנה הוא לא ראה אותו. עכשיו הם בני 50, 55 שניהם. הולך מולו, הוא רואה אותו, הוא נופל עליו, הוא אומר לו, משה, משה, 30 שנה לא ראיתי אותך. איך אתה נראה? אתה נראה כמו שהיית נראה לפני 30 שנה, זה מלוס אנג'לס. הוא לא הכיר את זה מהארץ, זה מהארץ הנראה כמו שנראים פה אחרי 30 שנה. מקומט, מקורר. אבל הוא היה נראה צעיר, היה נראה טוב. אז הוא אומר לו, תגיד לי איך? איך אחרי 30 שנה? גם התחתנת? כן. ילדים? כן. אז תגיד איך אתה נראה ככה? הוא אומר, היה לי רב מסדר קידושין בזכותו. הוא אומר, מה תספר לי? הוא אומר, שאני התחתנתי עם אשתי לפני 30 שנה בחוץ לארץ, הרב לקח אותנו לפני החופה, אמר, תשמעו, עכשיו אתם אוהבים, הכל פוצ'י מוצ'י, הכל בסדר. אבל אי אפשר לדעת, יבוא אולי 7 שנות רעב, אני יודע. אני אתן לכם הכנה. עצה מאוד טובה. כעס זה דבר נורא. אם אתה בא הביתה, ואתה רואה אשתך כועסת, מתפרצת, תדאג שיהיה לכם בית, ולבית תהיה מרפסת שמש. לא משנה איזה בית חדר, אבל שיהיה מרפסת. מטר על מטר. אם יכול המרפסת הזו להיות לנוף, לים, להרים, עוד יותר טוב. איך שאתה רואה אותה מתפרצת, אתה רץ למרפסת, עד יעבור זעם. אל תהיה, כמו שהזוהר אומר, לא להיות באזור. אותו דבר הוא אמר הפוך. תשמעי, בעלך בא הביתה, הוא נמצא בבית, מתחיל להתפרץ, תרוצי למרפסת, תסגרי את עצמך שם. אם תעשו ככה, יהיה לכם חיים מאושרים. אמר לו, בסדר, עד עכשיו אני מבין את הכל, עכשיו תגיד לי איך אתה נראה צעיר. אומר, אדוני, אני 30 שנה למרפסת בלוס אנג'לס. 30 שנה אני כבר במרפסת שם. שואף אוויר צח. עשיתי את זה מול ערים. אז למה שאני לא אראה טוב? עכשיו לגבי מה שאתה אמרת. אתה שאלת מה קורה אם אפשר... כתוב, הוא ממשיך הזוהר ואומר שמי שמתחבר עם הכעסן הזה, ומי שמדבר עמו, הרי זה אדם שמתחבר עם עבודה זרה ממש. זה נורא. אבל בסוף הוא ממשיך ואומר דבר כזה. ומה יעשה אדם שאומר, די, כעסתי, עשיתי טעויות, אני רוצה לחזור בתשובה. רוצה להתנקות. בלשון של הזוהר. קיבלתי סתרה אחרה, אני רוצה להחזיר לעצמי את הנשמה הקדושה העליונה שהייתה לי קודם.
אומר הזוהר הקדוש, וזה מפחיד. הוא אומר, תדע לך, שעם הקדושה הזו שהייתה לך נעקרה ממך פעם אחת, שוב לא תחזור אליך. מה אתה חושב, שזה ככה הוצאת, תכניס, תחזיר? הכוונה היא שאם בן אדם רוצה לחזור לרמה הקודמת שהייתה לפני הכעס, לא יכול. אין מצב, הוא אומר. כי הנשמה העליונה הקדושה עזבה אותך, ואז הוא אומר, היא לא תחזור כל כך מהר אליך. צריך הרבה עבודה, בשביל שתקבל בחזרה את הדרגה הרוחנית שהייתה לך. נו, כמה זה נכון, אני אומר, קחו את הזוהר הזה, ותנסו לקחת אותו לחיי היום-יום. תנסו לקחת אותו לחיי היום-יום. לתקן, ואיך אפשר לתקן, אחרי שאנחנו היינו בהתפרצות הזו. האם אפשר להחזיר דברים לקדמותו? כמה הוא צודק הזוהר, הוא לוקח את זה למישור הרוחני. בואו ניקח את זה למישור האישי. בני זוג, הורים וילדים, בן אדם לחברו, בן אדם מתפרץ. שהוא מתפרץ, כמו שאמרתי, אירוע מוחי. הוא לא חושב מה שהוא מדבר. פוגע, מעליב. אחרי זה בא סליחה. בסדר, סליחה. אבל מה שאמרת, אמרת. מה שאמרת, אמרת. מה שאת חושבת עליי, אני יודע. אז הוא צודק? שאתה שואל אותי, האם ניתן לתקן? כמו שבחיי היום-יום קשה לתקן. אבל תראו, ברור שלא צריך לצאת מכאן במצב זה, אין תקנה וכו'. אנחנו אנשים שורדים, אבל צריך לזכור רק דבר אחד. צריך רק לזכור דבר אחד. למה אני אומר את כל הדברים האלה? לדעת, רבותיי, תדעו לכם, שכל כעס וכל התפרצות זה עוד קרש לארון המתים של התקשורת. אספר לכם שני סיפורים מהחיים, שניהם אמיתיים, בשביל שנבין את העניין. ואחרי זה מכל מה שאמרתי, נהפוך את זה לעצה ולסגולה, איך ליצור מערכת שליטה. שני סיפורים אמיתיים מהחיים. סיפור אחד, אני פוגש אישה יורדת מהרבנות, אבל לא בשביל הקטע של להתחתן, מגירושין. אישה בת 35, 38, 3 ילדים, היו נשואים איזה 10-12 שנה, יורדת מבסוטית, בואי. מאושרת, מחזיקה את אני יש לי מחקר עד היום, מתי מאושרים יותר? ברגע שמתחתנים או ברגע שמתגרשים? אני לא יודע איפה מרגישים יותר אושר. מאושרת. אין גירושים אצלכם. שואל אותה, תגידי לי. מה? אומרת לי, ברוך השם, השתבח שמו לעד. התפטרתי. הנה, אני מחזיקה את הגט ביד. מצבך? 38, 3 ילדים. אומר לה, מה השמחה הגדולה? מה? אולי את יכולה להסביר לי, אני שואל אותה, אולי תסבירי לי, למה התגרשת? בואי נחשוב, גמרנו, יש לך את הגט ביד, נתת לעורך דין $20,000. עכשיו תגידי לי, את הולכת כנראה, מן הסתם, ל-20-30 שנה לחיות לבד עם הילדים, לא פשוט. אישה בת 40, 38, עם 3 ילדים, לא הולכים לחטוף אותה בשוק, נכון? בדרך כלל. צריך מה, אולי יש לה זכות אבות, הוא יכול להיות. אבל באופן נורמלי, הוא יצא בסדר, הוא רווק. יש לו 3 ילדים, באים פעמיים בשבוע, זה בסדר. מי שנשאר עם הכל, עם כל החבילה, זאת האישה. עכשיו אני שואל אותה, תגידי לי, למה? אני מבין שאם הגעת להחלטה הזו, זה היה, למה עשית את זה? אומרת לי, מה זאת אומרת, למה? אומרת סיבה, אני יודע, הוא היה קנאי, הוא היה קמצן, הוא היה כך. זה לא טוב. אבל בכל זאת, אם עכשיו את לוקחת את המצב שלך, לא טוב להיות האדם לבדו. הולכת לבד, בגיל הזה, לפרנס, קשה, לגדל ילדים לבד, קשה. כל זה בגלל הסיפור הזה שאת מספרת לי, או הסיפור הזה,
זה לא מספיק. ואז אומרת לי, אתה יודע מה? אני באמת לא יודע. עכשיו, אני מתוסכל, אני אומרת, מה, בן אדם לא יודע מה הוא עושה. אדם הלך לפרק משפחה. אתה שואל אותו, למה פירקת משפחה? הוא מסביר לך, הבעל היה כזה, היה נודניק, היה פה, היה... בסדר, צריך לראות, לסדר, לתקן. אבל בשביל זה אתה הולך מלחמה, לפרק, להפריט. בן אדם לא יודע להסביר. רגע. בן אדם לא יודע להסביר. ואני הולך עם עצמי, למה אנשים כל כך הרבה הולכים לגירושין? עכשיו תקשיב. אלוקים זימן לי סיפור אחר, אצלי בבית. אצלי בבית הגיעו לי זוג מהדרום הרחוק. הייתי שם בהרצאה, והבעל ביקש ממני מאוד מאוד מאוד, שהוא אומר, התחברתי אליך, תעשה לי טובה, אנחנו נמצאים במצב זוגי מאוד מאוד קשה, תקבל אותנו. אמרתי לו, מה, 3 שעות נסיעה לבית שלי, מאיפה שאתה גר. אתה יודע, בדרך כמה רבנים ויועצים, מומחים יש, ושמה תבוא עד אליי? הוא אומר לי, אני רוצה לבוא אליך. בסדר. קבעתי איתו, הם הגיעו. דבר כזה לא קרה לי אף פעם. יושבים מולי הזוג הזה. הבעל אומר, תשמע, אני לא יודע איך נהוג אצלך. מי מדבר ראשון, האישה, האיש, איך אתה עושה? תן לי, אני רוצה 5 דקות, אחרי זה... עמדתי בכבוד. ואז הוא אומר לי, תראה, אני נשוי עם אשתי 10 שנים. יש לנו 3 ילדים. זו האישה שיושבת כאן לידי, ומולך, אני אומר לך שזו אחד האנשים הכי טובות שיש בעולם, מלאך. מלאך. מה זה דיבר בשפחה? אמרת לו, דבר בשקט, שאשתי לא תשמע, לא נעים לי. אתה פה מכניס מושגים גבוהים מאוד בשבח לאישה. בקיצור, עכשיו אני בכלל לא מבין, בן אדם מדבר ככה, ואני לא מבין מה הוא עשה 3 שעות נסיעה בשביל לבוא אליי הביתה. והוא ממשיך ואומר לי, אין לי שום מילה רעה להגיד על האישה הזאת. מה שכן, אני אדם רע. אני בן אדם הייתי גאפתן, שחצן, פוגע, מעליב. לא ראיתי אף אחד ממטר. חשבתי שכל העולם שלי, לא התייחסתי אליה 10 שנים, ולפני חצי שנה קיבלתי בום, התעוררתי, והיום אני רוצה לתקן. הבעיה, הוא אומר לי, שהאישה הזו לא מוכנה לקבל אותי. אנחנו כבר כמה שנים לא חיים, חיים ולא חיים, ואני בחצי שנה האחרונה מנסה לפייס אותה ולרצות אותה. וכל מה שאני אמרתי לך עליה עכשיו, זה עין ואפס מה שאני משדר לה בבית, אבל אטומה. אני אמרתי לעצמי, ריבונו של עולם, איזה אישה שומעת מבעלה מה שהוא השמיע לי בסלון עליה? זה חלום של כל אישה שלה כזה גבר. ואני במצב כזה לא הייתי בחיים שלי, מה אני עושה? תגידו לי, מה אני עושה? עומד כאן גבר, הוא אומר, הוא לא נותן על אשתו אפילו חיסרון אחד, לוקח את כל האשמה עליו, ואומר לי, הבאתי את האישה לכאן, שתנסה לשכנע אותה, שתיתן לי צ'אנס, חודש, אבל שתיתן לי צ'אנס. אני אומר לאישה, נו מה את אומרת? היא אומרת, אני לא יודעת. אין לי הסבר, ככה היא אומרת לי, אין לי הסבר, אני שומעת את כל מה שהוא אומר, אני כבר חצי שנה שומעת את זה בבית בכפל כפליים, אין לי הסבר, זה לא עושה לי שום דבר. אומרת לי יותר מזה. נכון, אישה, חשוב לה שבעלה אומר לה, אני מעריך אותך, אני אוהב אותך. הוא, כשהוא אומר לי את זה, זה עושה לי סכינים בלב. זה כאילו איש זר ברחוב תופס אותי, ואומר לי את המילים האלה, כמה זה יחסה לשמוע את זה, כמה זה נורא. אז זה אותו דבר. ולכן, אני מאמינה לו שהוא השתנה, אני מאמינה לו שהוא רוצה להשתנות, אבל כנראה לא, זה כבר לא ילך איתי. כנראה שאני הייתי צריכה להיות התיקון הרע, מקבלת את זה באהבה מאת אלוקים. הוא השתנה, האישה הבאה שלו, כנראה היא צריכה לקבל את העולם שכולו טוב שלו. והוא זועק, לא, אני רוצה לתקן על אותה אישה. לא רוצה, אני רוצה לעשות את התיקון במקום שחטאתי. לא רוצה אישה אחרת. והיא אומרת לו, אבל אני לא יכולה לקבל אותך.
ואתה כזה מומחה ב9-10 שנים שאני חיה איתך, אתה כזה מומחה וגאון, שהפכת אותי לאישה שלא רוצה בכלל גבר בחיים שלה. אתה יודע מה? אני לא רוצה בכלל גבר. לא מאמינה יותר, לא רוצה. מה עושים? סיפור היה אצלי בבית. לפני איזה 10 שנים. ישבתי, אמרתי, ריבונו של עולם, שיר למעלות, אשא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי. תן לי, מה אני עושה כאן? ואז ריבונו של עולם נתן לי איזה פלש. אמרתי לו, תשמע ידידי, אני מצטער, אתה איתת אותי. אני אמרתי לך שזה 3 שעות נסיעה אליי הביתה, ויש בדרך רבנים גדולים יותר חשובים ממני, חבל שתבוא עד הבית שלי. אתה לא הסכמת. אתה אמרת שיש לך בעיה בזוגיות, ואתה מביא את אשתך, ושאני אנסה לעשות משהו. תסלח לי, אדוני, אתה איתת אותי. אתה הבאת לי פה אישה מתה. אתה לא הבאת לי אישה חיה. אני, אם היית מביא לי אישה פצועה, יש לי כאן תחבושות, הייתי מנסה לעשות משהו. היית מביא לי אישה פצועה קשה, הייתי מנסה לחבר אותה לאינפוזיה, לחמצן. קריטי, הייתי מביא שחל. אבל הבאת לי אישה מתה, ולא סתם מתה, אני אומר לו. היא מתה כבר נראה לי לפני כמה שנים. תחיית המתים אני לא יודע לעשות. אני לא רבי שמעון בר יוחאי. אני יכול להחיות את החי. קצת, בסייעתא דשמיא רק. אבל להחיות מתים אני לא יכול. אז אני מצטער, זה לא פייר. כך אמרתי לו. מאת השם בא לי המילים האלה. איך שאני אומר לו את המילים האלה, זו התעוררה לחיים. אתם יודעים איך היא הייתה נראית? אתם יודעים איזה אישה שבורה שהוא הביא לי? אישה אולי הייתה בת 30, 32? הייתה נראית כמו הסבתא של אבא שלי בת ה-98. פתאום התחילה לחייך. אומרת לי, הרב, נתת דיאגנוזה. אתם יודעים, אני תמיד אומר, יש בן אדם מסכן לא מרגיש טוב. עובר מרופא לרופא, מבדיקה לבדיקה, לא יודעים, לא מרגיש טוב, הראש, לחץ דם, פה, שם, לא יודעים. עד שיום אחד אומרים, יש פרופסור גדול בירושלים, תיקח אותו אליו. הולכים לפרופסור הגדול בירושלים, ואז הוא נכנס עם כל התיק שלו, והרופא עובר, אומר לו, תשמע, אני יודע מה יש לך. יש לך את המחלה הזו והזו, מחלה קשה, אבל בסייעתא דשמיא, נראה מה הרפואה יש לה לעזור כאן, ותתפלל יחד עם הרפואה שהשם יעזור שזה יצליח. הוא יוצא החוצה, בני המשפחה מחכים בחוץ, הוא יוצא עם חיוך, שהוא שנה לא חייך כבר, הוא היה בדיכאון כבר. אמרו לו, יש תרופה? אמר, לא. אז למה אתה מחייך? כי יש מחלה. יש מחלה, גם טוב. תרופה השם יעזור, יהיה גם. אותו דבר האישה הזו. היא פתאום, מישהו בסייעתא דשמיא הגדיר לה את מה שהיא מרגישה. כי היא גם שאלה את עצמה, מה אני מטומטמת? סבלתי איתו 9 שנים. בשנה האחרונה בן אדם הזה עשה מהפך. הוא רוצה בי, הוא מחזר אחריי. ניכרים דברי אמת אצלו. למה אני לא יכולה לתת את עצמי? למה אני לא יכולה עכשיו להתחיל ליהנות 50 שנה איתו? ואז כשאני אמרתי, ואת האישה מתה, אז זה התחבר לה למה שהיא מרגישה באמת. אבל ברוך השם, אתם יודעים, שנותנים דיאגנוזה, אז אתה מתחבר כבר לבן אדם. קלעת. ואז אמרתי, תשמעי גברת, היות והיהודי הזה שיושב כאן לידי, עד היום, הוא לא היה בכלל בנושא של תורה ומצוות. עכשיו, בשנה האחרונה, הוא מאוד מאוד התחזק והתקרב. אני מאמין בכוח התורה. אני מאמין שבראתי יצרה, בראתי תורה תבלין. אני יודע שתורה משנה בן אדם. עכשיו, כשהוא בא ואומר, אני משתנה, אני יודע שהוא לוקח את התרופה הנכונה בשביל להשתנות. אז תקראי אותו כבן אדם חדש, כך אמרתי לה. את הולכת לזוגיות חדשה, זה לא אותה זוגיות שהייתה. ואני מבקש ממך, תתני לו צ'אנס חודש. אבל צ'אנס אמיתי.
ואם אחרי חודש את תרגישי את הרגשה שאת מרגישה כרגע, אני מתחייב לך שאני אהיה הראשון שידאג שיגרש אותך. את לא צריכה יותר לסבול. אני אדאג לך לגירושין. כאילו לא תזכור את העבר. ואמרתי את זה לידו, אמרתי לו, אתה נותן לי תקיעת כף. חודש אתם מנסים, עושים השתדלות. אם אחרי חודש היא מרגישה בדיוק את מה שהיא מרגישה עכשיו, אתה יותר לא עושה עיכובים, מחלק חצי-חצי, עושים הסכם גירושים והולכים לגירושים. אמר לי 100%. ברוך השם, הזוג הזה חי ומאושר, נולדו להם עוד ילדים, סייעתא דשמיא. אבל מה כל הסיפור הזה לענייננו? אני אגיד לכם. כל הסיפור הזה זה לכעס. תדעו לכם. מה אמרתי? אותה אישה שירדה מהמדרגות של הרבנות ואמרה לי, בעלי קנאי, בעלי לא מחמיא, בעלי קמצן. לא יודע, בשביל קמצן לא מפרקים בית בגיל 38. בעלה פגע בה 300 פעם בחיים. היא לא יכולה לזכור, אין לה דיסק בראש של זיכרון של 300-400 פעם. היא עכשיו לא יכולה לספר לי מה היה 10 שנים. היא לוקחת את הסיפור האחרון, את השני סיפורים האחרונים. אבל מאחורי כל סיפור אחרון יש 200-300 סיפורים קטנים. זה הקש ששבר. אותו דבר אותה אישה. אותה אישה, בעלה פגע ב5-6 שנים, חיסל אותה. גמרנו, קטל אותה. זה הכעס.